ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה הערוץ שלי. אז היום אני אראה לכם את הקניות שעשיתי בזרה בערך בשבועיים האחרונים. הכל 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 מהסיילים. אני יודעת שלפעמים להסתובב בזרה בסיילים זה קצת מפחיד, כי יש מלא בלגן ומלא אנשים, וכן, כאילו אין ספק, אבל זה שווה את המציאות. אני מאוד אוהבת את הסיילים, אני בדרך כלל קונה רק בסיילים, כי אם אני רואה פריט שעולה 60 שקלים במקום 200, למה שאני אשלם עליו 200? אז אני באמת ככה מאוד אוהבת ללכת בסיילים, ככה לחפש את הפריטים שלי, וללא ספק מצאתי פריטים ש... מאוד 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 אהבתי. אז אני פשוט אראה לכם חלק מהדברים. למי שעוקבת באינסטגרם כנראה היא כבר ראתה את זה בסטוריס, כי אני עושה סטוריס של מדידות בעצם של בגדים מסיילים, מכל מיני חנויות, לא רק מזרה. אז מי שככה זה מעניין אותה מוזמנת להיכנס ולעקוב. אני עושה מדידות של בגדים, מראה לכם, אומרת מחירים, מה שווה לקנות ודברים כאלה. אז אתן מוזמנות להצטרף לקהילה שלנו, אני מאוד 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 אשמח. זהו, בואו נתחיל בקניות. אני אתחיל מהפריט הראשון, שזה מכנס אור מושלם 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 מושלם. אני רציתי מכנס אור די מזמן, וכל המכנסי אור הרגישו לי צמודים מדי, אני לא אהבתי את איך שהם יושבים עליי, הרגשתי שהם לא מחמיאים לי, שהם מדגישים דברים שאני לא רוצה שהם ידגישו, והמכנס אור הזה לדעתי הגזרה שלו באמת מושלמת. הוא ככה לא צמוד מדי, לא רופף מדי, הוא גבוה, שזה אחד מהדברים שהכי חשובים לי במכנסיים, שיהיו גבוהים. לדעתי זה מה שהכי מחמיא לי, אז אני ממש אהבתי אותו, והוא עלה 99 שקלים בלבד, לדעתי במקום 200 אני זוכרת נכון. והאמת שלפני יומיים כשהייתי בזהר ראיתי שהוא כבר עולה 80, משהו כזה, אז שווה לקפוץ ולראות. הפריט הבא זו החולצה המושלמת הזאת, שאולי ראיתם כבר בסרטון האחרון שעלה של המומלצים ומאכזבים, אני לבשתי אותה שם. זו חולצה שהיא מושלמת מושלמת מושלמת, לא, אין לי לאן לשים אותה כרגע, והייתי חייבת בכל זאת לקחת אותה, כי היא גם עם נצנצים, היא גם יושבת מושלם, השרוולים הנפוחים זה לגמרי הטרנד שלי, אני אף עליו. אז ככה אני מחכה שיהיה לי לאן לשים אותה, כי היא מושלמת, והיא עלתה 80 שקלים במקום 270, שזה מחיר שווה בטירוף, כי בעיניי אפשר ללכת איתה אפילו לחתונה עם מכנס אלגנט שחור, כאילו היא לגמרי עושה את העבודה. הלו. טוב, הפריט הבא שלא ברור איך לא היה לי עד עכשיו בארון, זו חולצה לבנה מכופתרת. כן, יש לי חולצות שיפון מכופתרות, אבל זה לא זה. חייב חולצה כזו בארון, אז בהחלט ניצלתי את הסייל לחפש לי חולצה מכופתרת לבנה. אני אוהבת שהגזרה שלה לא צמודה מדי וגם לא רופפת מדי, זו בול הגזרה שרציתי, שאפשר לשים עם זה עם ג'ינס וסניקרס וזה נראה פגז. האמת שהחולצה הזו היה כתוב עליה שהיא עולה 60 שקלים במקום 130, וכשהגעתי לקופה גיליתי שהיא עלתה 40, שזה באמת בלי כסף, וזה סופר שווה לחולצה מכופתרת, זה ממש ממש זול. הפריט הבא זה המכנס המושלם הזה. לדעתי קודם כל הצבע שלו סופר מיוחד, זה מין ירוק זית בהיר בהיר, לא יודעת, לא ראיתי האמת מכנסיים בצבעים כאלה. הוא גם כן מבד דמוי אור כזה, והוא מגיע עם החגורה האהבה הזו למעלה. אני מאוד אוהבת את הקטע הזה של החגורות בצבע של המכנסיים, אז המכנס הזה עלה גם 60 שקלים במקום 200. ללא ספק זה הזמן ללכת לקנות קצת מכנסי אלגנט וכל מיני מכנסיים בכללי, כי באמת יש מבחר ענק בזרה עכשיו, ובמחירים של 60, 80, 100 שקל, וזה סופר שווה. המכנס הבא זה מכנס אלגנט שחור, שלגמרי הייתי צריכה בארון, אני לא אהבתי כבר את המכנס אלגנט שיש לי, אז באמת מצאתי את המכנס הזה, שהוא גם מגיע עם חגורה דקה, אפשר כמובן לשים עם חגורה או בלי חגורה, אבל כמו שאמרתי, אני אוהבת את הקטע של החגורה.
והוא עלה גם 60 שקלים במקום 200, אז גם חובה בכל ארון, מכנס אלגנט שחור. הפריט הבא זו החולצה המהממת הזאת. וואי, על החולצה הזאת ממש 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 עפו באינסטגרם כשהעליתי אותה, כאילו מלא בנות ביקשו שאני אשלח להם את המכת, אז אני גם אראה לכם אותו פה. קחו, תראו, תעתיקו, זהו, סבבה, תעשו סטופ עם משהו. עלה 60 במקום 170, והאמת אני ראיתי את החולצה הזו גם אצל מיו מיו. אז ככה, למי שלא יודע, זרה באמת התוכנית העסקית שלהם, נקרא לזה ככה, זה להנגיש אופנה אליט לציבור, והם ככה באמת מסתכלים הרבה פעמים על תצוגות של חברות גדולות, של מעצבי על, ומנגישים את זה, בעצם עושים בגדים שהם מאוד מאוד דומים, והם מייצרים באמת כל שבוע, שבועיים בערך, בגדים חדשים, כל פעם שמתחדש הם מחדשים גם, ואני מאוד אוהבת את זה. כי מן הסתם אני לא אקנה חולצה ב-2,000 שקל, אז ב-60 זה לגמרי בשבילי. אז אני אהבתי אותה מאוד מאוד, אהבתי גם פה את הכתפיים הנפוחות, והקטע הזה של הצווארון זה ממש ממש מיוחד בעיניי, אז זו החולצה הזו. עוד ככה משהו קצר שקניתי לקיץ, זו החצאית הזו, גם לא ברור איך עדיין אין לי חצאית אלגנט שחורה בארון, אז תיקנתי גם את זה בסיילים. לגמרי אפשר לשים את זה עם מגף גבוה וזה הכי יפה בעולם לדעתי. החצאית הזו מגיעה עם מכנסון למטה מבת דק, שזה בעיניי סופר נוח, כי אני אוהבת נגיד כשאני שמה חצאית לשים את הטייץ הצמוד צמוד הזה מתחת, וזה לא תמיד כל כך נוח, אז נוח שזה כבר מובנה בתוך החצאית ולא צריך לשבור את הראש. זה גם מגיע עם חגורה כזו כמו שאפשר לראות, והחצאית עלתה 80 במקום 200, שזה גם אחלה מחיר. והפריט האחרון שמבחינתי זה הפריט שאני הכי הכי אוהבת, וכבר ראיתם בדוק באינסטגרם מי שעוקבת, כי אני חורשת עליו כבר, זה המעיל המושלם שקניתי. האמת שאת המעיל טל קנה לי, הרבה זמן רציתי מעיל שהוא ארוך ככה אחרי הברך, זה קלאסי, זה מושלם. היו עוד צבעים, אבל בחרתי צבע שככה יהיה ניטרלי וישמש אותי שנים קדימה, כי באמת זה ג'קט קלאסי, מעיל קלאסי, ש עד שלא יימאס לי ממנו הוא לא יצא מהאופנה. המחיר שלו היה 370 שקלים במקום 600, שזה לדעתי מחיר לגמרי סביר למעיל. 600 כן קצת יקר לי להוציא על מעיל, אבל 370 זה בסדר גמור לדעתי, כי שוב כמו שאמרתי, זה פריט שישמש אותנו קדימה, שנים קדימה, בחרתי צבע ניטרלי וזהו, אני מאוהבת בו אישית. זהו, וזה באמת ככה כל הסייל מהשבועיים האחרונים בערך בזרה. אני ממש ממש מקווה שאהבתן את הפריטים שקניתי. תגידו לי למטה איזה פריט הכי אהבתן ואיזה פריט אתן הולכות לקנות. אל תשכחו לתייג אותי בסטורי אם אתן ככה קונות משהו בהשראתי מההמלצות שלי. אז אני ממש ממש אשמח שתתייגו אותי, וכמובן שאני אעלה אתכן לסטורי שלי. מי שעדיין לא רשומה לערוץ, אני מאוד אשמח שתירשמו ותעשו לייק לסרטון, ואני גם מאוד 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 אשמח אם תשאירו למטה תגובה, אפילו איזה לב קטן, כדי לעזור לי לקדם את הסרטון, שהוא ככה יקפוץ לאנשים אחרים ביוטיוב והערוץ שלי יתקדם בעזרתכן. אני מאוד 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 אשמח. זהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני שולחת לכן נשיקות והמשך שבוע מדהים. ביי ביי.